בעזרת השם נעשה ונצליח היום בסייעתא דשמיא, נבוא ונלמד רעיון עמוק מאוד שקשור גם כתוספת לכמה שיעורים שבאנו ועשינו בשבח ומעלת הגרים, ותוספת על הקונטרס הגרים שהוצאנו בסייעתא דשמיא על ידי ארגון בעזרת השם בחסדיו יתברך, ו התקציר של הנושא שאנחנו נבוא ונדבר עליו, יותר נכון ההקדמה, זה מה שקרה בימות דוד המלך שהיה רעב, ודוד המלך בודק, עושה חשבון נפש, כמו שהגמרא מספרת את הכל בגמרא ביבמות הנחת עמוד ב', ולא מוצאים עד שבסוף שואלים בהורים ותומים ומקבלים תשובה. התשובה היא על זה ש קרה חילול השם גדול מאוד, קרה תקלה גדולה. מה התקלה? שאול הרי הרג את נוביר הכהנים, ונוביר הכהנים היא הייתה קונה ומפרנסת את הגבעונים שהיו לידה. ובשעה שהוא הרג את נוביר הכהנים, כבר כביכול הוא קצץ את הפרנסה של אותם הגבעונים. והם הקפידו מאוד, הם הקפידו מאוד על זה, ויצא מזה תקלה גדולה. מה התקלה? אנחנו נדבר על זה בהמשך. ודוד המלך שאל ברוח הקודש מה לעשות בדבר הזה שהיה צריך לבוא ולפייס אותם, והוא ניסה לפייס את הגבעונים בכסף והם לא רצו. אמרו, אנחנו רוצים אך ורק נפשות. ואמרו לו, הגבעונים אין לנו כסף וזהב עם שאול ועם ביתו, ואין לנו איש. זאת אומרת, אנחנו רוצים לנקום. זה פסוק בשמואל ב', פרק א', שם כל הפרק. ומאז דוד המלך גזר עליהם, כיוון שהם לא בישנים, לא רחמנים ולא גומלי חסדים, אז אסור לבוא ולהתחתן איתם. אבל מכל מקום, הם רצו נקמה, רצו דם מהבנים של שאול, וזה היה בהסכמה משמיים. ואומרת הגמרא, איך יכול להיות? מה היה הדין הנפשות הזה? מי פסק על הדין הנפשות? את מי לבוא ולהוציא כביכול להורג? לא כביכול, אלא כפשוטו. אבל זה עוד לא היה בשלב של הוצאה להורג, כל זמן שלא נכתב דינם. מי היה חותם את הדין שהוא צריך להוציא אותו להורג? אומרת הגמרא, היו מעבירים אותם לפני ארון, כל שארון קולטו למיטה, כל שאין ארון קולטו לחיים. זאת אומרת, היה סימן בארון. אהרון הוא זה שהיה בא ופוסק את הדין. אם אהרון קולט אותו, כביכול תוקע אותו, שהוא לא יוכל לבוא וללכת שמה, אהרון ברית השם, זהו. הדין שלו למיטה. כל שאין אהרון קולטו, לחיים. עובר, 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 הכל עושה סדר, ממשיך הלאה. אומרת הגמרא, שהיה בן של יונתן, מפיבושת, עבר, ודוד המלך ביקש עליו רחמים ופלטו. שואלת הגמרא, אחרי שהוא כבר נגזר דינו, אז אפשר לעשות אפליות. אלא אומרת הגמרא, הוא ביקש מראש, לפני שהארון קלט אותו, שהוא הבן של יונתן, שהיה האהוב של דוד, החבר הטוב של דוד, שלא יקלוט את הארון, ובאמת משמיים נעתרו לבקשתו. שואלת הגמרא, הרי לכאורה הדין הזה, שאפילו שהיה בו הסכמה אלוקית, הוא נגד התורה. למה? כי התורה הרי כותבת בספר דברים, בפרק כ"ד פסוק ט"ז, לא יומתו אבות על בנים. ובנים לא יומתו על אבות. איש בחטאו יומת. פה מה אתה אומר לי? שבאים והורגים את הבנים של שאול, את הצאצאים של שאול? ושמרחם, הורגים אותם בגלל החטא של אבא, בגלל החטא של הסבא. והבעיה הקשה היא שהתורה אומרת שלא עושים ככה. מה את הגמרא? אמר רבי יוחנן, מוטב שתעקר אות אחת מן התורה, ואל יתחלל שם שמיים בפרסיה.
אפילו אם דין אחד יבוא ויתבטל חס ושלום בתורה, שווה כביכול, העיקר שלא יתחלל שם שמיים בפרסיה. מסביר רש"י, ואל יתחלל שם שמיים, שיהיו האומות אומרים, אין אומה זו ראויה להידבק בה, שהרי פשטו ידיהם בגרים, ליטול מזונותיהם ולא עשו בהם נקמה. הרש"י הזה מזעזע את אמות הסיפים. הרי אנחנו כבר למדנו שאומות העולם אין להם שם רחמים. נקמת דם. זה הגבעונים. וקל וחומר הגויים האחרים שבכלל לא הגיעו למושג של גיור. כי הגבעונים הם היו נתינים שהתחפשו בימי יהושע. והוא גזר עליהם שהם יהיו שואבי מים וחוטבי עצים. אבל גוי גמור, בוודאי שיש בו יותר כביכול אכזריות ברמה מסוימת. הוא אפילו לא עשה שינוי מסוים של שינוי מסוים שלכיוון היהדות. והגויים יש להם בעיה של נקמה, נקמה דם, נקמה נוראה, נקמה קשה. והם, בשעה שהם רואים שנהיה מצב כזה, שהגבעונים שהם גרים, קיבלו איזה משהו עקיף. על ידי שהרגו את נוביר הכהנים, התמעטו מזונותיהם, על ידי שהתמעטו מזונותיהם, יש להם בעיות כלכליות וכו' וכו', ואף אחד לא נוקם. מה זאת אומרת אף אחד לא נוקם? מה זה נקמה? נקמה זה לא יהודי. לא תיקום ולא תיטור. מה זה? מה זאת אומרת אף אחד לא נוקם? כי אנחנו לא יהודים. לא, בעיניהם, אם לא נוקמים, איזה נקמה? נקמה של גויים? נקמה של שפיכות דם? נקמה של רצח? ותכף אנחנו נראה איזה סוג של נקמה נוראה חוץ מהנקמה הזאת הייתה. אז זה לא יוצא מזה חובה. מה זאת אומרת לא יוצא מזה חובה? זה עדיין בחזקת חילול השם. זה עדיין ברמה כזאת שאותם אומות העולם באים ואומרים משהו נורא. אין אומה זו ראויה להידבק בה, לא שווה להיות יהודי. למה? כי אם אתה עכשיו מתגייר, מה עושים? לא מתייחסים אליך יפה. לא אומרים לך, לא מקבלים את הילדים שלך בבית ספר, אם זה אישה שמגיעה לטבול, לא נותנים לה גיורת. אז מה אומרים? לא שווה להיות יהודי. לא שווה, בשביל מה אני אתגייר? מה, אני משוגע? בשביל מה אנחנו נתגייר? אם באו ועשו להם כזה דבר, אפילו ששאול בכלל לא התכוון, שאול לא התכוון הרי לבוא ולהניש את הגבעונים, היה לו מלחמה עם דוד, הוא החשיב את דוד כמורד, ואומנם טעה בזה, ונוביר הכהנים, סך הכל עזרה לו בזה שהם גם לא ידעו, הביאה לו לחם והביאה לו חרב, הם לא ידעו שיש מרידה, כי דוד היה חתן המלך, מי חשב שהחתן מסוכסך עם חמיב, או חמיב מסוכסך עם החתן יותר נכון, ויצאת הקנה כזאת, זאת אומרת אף אחד לא התכוון לבוא ולהזיק לגבעונים, אבל כיוון שבעיני אומות העולם יצא להם מצב כזה שהיו האומות אומרים אין אומה זו ראויה להידבק בה, לא, לא, לא שווה, לך תתנצר, יתייחסו אליך יפה, תקבל סל קליטה מהמיסיונרים, תתאסלם, יתקבלו אליך, אבל אצל היהודים? לא, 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 לא מתאים, לא מתאים, תסתכל, הנה הם באו והתגיירו והם היו אמורים להיות אחראים על המזון של נוביר הכהנים, באו והרגו את נוביר הכהנים, והם מסכנים נשארו בלי פרנסה, עזוב, עזוב, לא שווה. אומרת הגמרא, מוטב שתעקר עוד אחת מן התורה, ואל יתחלל שם שמיים בפרסיה. שכה הגמרא שמה ומביאה את הפסוק בשמואל ב' פרק א' פסוק י', ותיקח לי צפה, בת היה את השק ותתה אולי אל הצור מתחילת קציר עד ניתח מים עליהם מן השמיים. מה זאת אומרת? שמו ותלו את אותם הגופות מתחילת הקציר, מהזמן שבאים וקוצרים את החיטים, עד מתי? עד שהתחיל לרדת גשם, עד ניתח מים עליהם, עד הזמן שבאים וזהו. מכניסים את כל הדברים בביתה, נהיה גשם, עד ימות הגשמים
לא ניתנו לקבורה. שואלת הגמרא, זה גם נגד התורה. למה? כי הרי התורה באה ואומרת, בספר דברים, פרק א', פסוק א' ג', לא תלין נבלתו על העץ, כי קבור תקברנו ביום ההוא, כי כללת אלוהים תלוי. אפילו האדם שמחלל שבת בפרסיה. מה זה מחלל שבת בפרסיה? באו ואמרו לו, תיזהר, הדין שלך מוות. והוא צריך הכל בתוך 4 שניות, בתוך כדי דיבור, להגיד להם, אני חוטא, לא מפחד, תזכלו אותי. ממשיכים, הוא צריך להיות ממש משוגע, מתאבד. ואדם כזה כופר בתורה, וכופר בנביאים, וכופר במשה רבנו, וכופר בעונשים, ומצפצף על הבדין. ובאים אדם כזה שמחלל שבת פרסיה, סוקלים אותו, תולים אותו, אבל חייב מיד, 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 באותו יום, באותו יום, לקבור אותו. למה? לא תלין נבלתו על עץ, כי כללת אלוהים תלוי. מה, אנשים יגידו, יהודי, ככה, תלוי, מיד, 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 מחסים, מחסים, מחסים. הקדוש ברוך הוא מאוד דואג לאדם, אפילו לרשע, אפילו לחוטא. זה הסיבה שראינו אפילו בלעם, אתונו של בלעם מתה. שלא יגידו, זאת האתון שהוכיחה את בלעם. עד כדי כך הקדוש ברוך הוא חס על כבודו של מין האנושי, קל וחומר של יהודים. פה, שום דבר. בני מלאכים, בני מלאכים, בנים של שאול. לא כתוב שהם היו רשעים והם באבונם נתפסו. לא. תולים אותם כמה חודשים. למה? זה נגד דין של התורה. והכל זה על פי השם כהוראת שעה. לא תלין נבלתו. מה אם לא תלין נבלתו? אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהוצדק, מוטב שתעקור אות אחת מן התורה ויתקדש שם שמיים בפרסיה. מה זאת אומרת? שהיו עוברים ושבים אומרים, מה טבען של אלו? מה זאת אומרת? מה זה פה? כל יום אני עובר, אני רואה פה גופה תלויה. כל יום, מה זה? מה זה? עוד גופות, עוד גופות תלויות. מה טבען של אלו? הללו בני מלאכים הם, ומה עשו? מה כבר בן אדם עשה שתולים אותו ולא מורידים אותו? מה, הוא היה מרגל, מסר סודות אויב, מה, הרי אפילו אם הוא מחלל שבת בפרסיה, באותו יום, מה הוא כבר יכל לעשות? מה יותר חמור? מה הוא עשה? שואה, טבח המוני, מה עשו? מה עשו הרי? בני מלאכים. אמרו להם, פשטו ידיהם בגרים גרורים. מה זה פשטו ידיהם בגרים גרורים? הם לא באמת פשטו ידיהם ממש, לא גזלו אותם. יצא תקלה על ידיהם שגרים גרורים, מה זה גרים גרורים? לא גרים אמיתיים בכלל, הרי הנתינים שעה שהם הגיעו לעם ישראל, הם באו מהפחד, הם התחפשו, פחדו מיהושע, אנחנו איזה עם, ואז אחרי שיהושע נשבע להם, שהוא לא יעשה להם כלום, גילו שהם בעצם שיקרו אותו. אז זה נקרא גרים גרורים, הם לא באמת באו באהבה, גררו אותם, תשובה, לא היה לו ברירה. אמרו, אין לך אימה שראויה להידבק בה כזו. מחילול השם נהפך לקידוש השם, וואו. ומה בני מלאכים כך, בני אדיוטות על אחת כמה וכמה? אם בני מלאכים זה מה שעשו להם, אם הם היו אנשים פשוטים בוודאי. ומה גרים גרורים כך, ישראל על אחת כמה וכמה? כמה הכבוד שלהם בין איש לחברו? ואם על הכבוד הזה, מה שגרמו תקלה לגרים גרורים, זה העונש שלהם. ושבעיני הגויים, וואו, זה נקמה, זה דם, זה הנקמה, זה קידוש השם. אז מתפלאים, מה קרה באותו רגע? מיד נתאספו על ישראל 150,000 גרים. 150,000 גרים שקיבלו את המושג של הקידוש השם הזה. שקיבלו את המושג הנפלא הזה. שאם האנשים ככה, אנחנו גם רוצים להיות. עכשיו בוא נעצור כאן לרגע דברי הגמרא. מה כתוב לנו פה? אם היו שואלים אותך, היו שואלים אותי, תגיד, אתה רוצה גר כזה? אתה רוצה אחד כזה? אחד כזה שמתלהב שרצחו יהודים בגלל שיצא תקלה על ידי האבא והיה להם בעיה בפרנסה על ידי שהוא הרג את נוברק, כל הסיפור, היית רוצה מישהו כזה? היית רוצה מישהו כזה שיהיה יהודי? עזוב אותי, אתה לא מתאים, אתה בעד, עזוב, תשאר בצד.
עוד יותר, הרי דוד גזר על הנתינים בגלל שהם כאלה אכזריים, שלא היו מוכנים לסלוח, לא כסף, לא זהב, כלום. רק רוצים נשמות, רוצים דם. אז כל האלו שהתלהבו, שבשבילהם זה נהיה מצב של קידוש השם, בוא נקרא לזה, מסילת ישרים זה לא הצד החזק שלהם. רבי ישראל מסלנט זה לא מורם ורבם המובהק. הם רחוקים מאוד מענייני מידות. אם בשבילהם זה קידוש השם, לא הייתי רוצה אותו חתן לבת שלי, ואפילו לא להיות חבר שלו, וגם לא לישון לידו בלילה. למה? כי אם תוך כדי שינה אני אתמתח, לך תדע איפה זה ייגמר. כי אגרוף תוך כדי שינה, זה ככל הנראה מצריך תגובה קצת יותר מאיזה תגובה של איזה אבא לפני כמה דורות שהרג איזה עיר שהייתה ליד נוביר הכהנים, ליד הגבעונים, ופסק את חיותם ופרנסה וכל הסיפור הזה. ועם כל זה, אומרת הגמרא פה מפורש, מוטב שתעקר עוד אחת מן התורה והתקדש עם שמיים בפריסיה. מה זה מוטב שתעקר עוד אחת מן התורה? יש במדרש, שלמה המלך אמר, בתורה כתוב, לא ירבה לו סוסים, לא ירבה לו נשים. אמר שלמה, אני ארבה ולא יסירו את לב אבי. אני ארבה ולא אשיב את העם מצרימה. כי הרי בתורה כתוב, לא ירבה לו נשים, פן יתלו את לבבו. לא ירבה לו סוסים, פן ישיב את העם מצרימה. אמר שלמה, אני אעשה את זה ולא יקרה. אומרת הגמרא בסנהדרין דף כ"א עמוד ב', זה הסיבה שלא התגלו יותר טעמי תורה. שתי דוגמאות כתוב לך בתורה, התגלו, נכשל בהם שלמה המלך. ובסוף יתלו את לבבו, השיב את העם מצרימה. במדרש כתוב שבא הפסוק, לא ירבה לו נשים, לא ירבה לו סוסים, לפני הקדוש ברוך הוא. אמר לו, הנה, בתורה כתוב, והוא שלמה אומר שלא. אמר הקדוש ברוך הוא, ימות שלמה ואלף כמוהו, ולא יתבטל עוד אחת מהתורה. שלמה המלך, הוא ידיד בן ידיד. שלמה המלך כונה ידיד, הוא בנה את בית המקדש, חכם מכל האדם, זכה לרוח השם, זכה לחוכמת השם. היה המלך שהשם שלו שלמה, כל שלמה שבשיר השירים אומרת הגמרא במסכת שבועות דף למדי, זה מלך שהשלום שלו הוא כנגד הקדוש ברוך הוא. אבל אוי ואבוי אם יכול להתבטל משהו מהתורה. ימות שלמה ואלף כמו ולא יתבטל אחת מהתורה. ופה מה אנחנו רואים? הפוך. מוטב שתעקר עוד אחת מן התורה ואל יתחלל שם שמיים. מוטב שתעקר עוד אחת מן התורה ויתקדש שם שמיים. פתאום אתה שם את התורה בצד. רגע, אבל לפני כן אמרת ימות שלמה ואלף כמו. זאת אומרת, החומרה של מיטת שלמה ואלף כמו, אלף מנהיגים כמו שלמה, המנהיגים הכי גדולים של עם ישראל, הוא הביא את מצב של עם ישראל לתקופה הכי יפה בהיסטוריה של עם ישראל מבחינה גשמית, וגם מבחינה רוחנית, כי זכו לבית המקדש וכו' וכו'. וימות שלמה ואלף כמו ולא יתבטל עוד אחת מישראל. מה הדרגה יותר חמורה ממיטת שלמה ואלף כמו? שואה של שלמה המלך שמת, כמו שלמה המלך, אלף אנשים כמו שלמה המלך מתים, עם כל החוכמה שלהם, עם כל הגדלות שלהם, עם כל התורה שלהם, עם כל בית המקדש שלהם, עם כל הקדושה שלהם, עם כל רוח הקודש, יותר חמור מזה שתתבטל עוד אחת מהתורה. יתבטל פסוק אחד, זה יותר חמור. ואת יודע מה יותר חמור מזה? שיהיה חילול השם בסגנון כזה אצל גויים, שמה אכפת לך מאנשים כאלה מושחתים, אנשים כאלה שרק נקמות מחפשים דם? שמה חילול השם? שיאמרו לא שווה להיות יהודי. לא שווה להתגייר. ולא רק זה, יגידו עוד יותר. מוטב שתעקר עוד אחת מן התורה, והתקדש שם שמיים בפרסיה. וזה לא באמת עוד אחת. זה כמה וכמה עתות. לא, תלין, ניב, לה, תו, על העץ. למעלה מ-10 אותיות. שש עשרה אותיות. אין מה לעשות. אם יש מצב של חילול השם, שימחקו. כביכול, לרגע. לזמן מסוים. אז לכן, הדבר הזה מאוד מאוד מצער. הרבה אנשים שזורמים עם הנקודה הזאת, לא מקבלים ילדים של גרים למוסדות, עוברים עבירות על 36 מקומות, הזירה לא נעתם,
וכל מה שכתבנו פה בקונטרס הנפלא הזה, קונטרס הגרים, שאין בו שום דבר ממני, הכל פשוט ליקוטי מדברי רבותינו, פשוט, העתק הדבק, העתק הדבק, עשינו לזה קצת רקע יפה, ניקוד, לוגו של ארגון בעזרת השם, שידעו שברוך השם שאנחנו לא מתביישים בגרים, וזהו. אני זוכר לפני כמה שנים, הייתי בנתניה, הגיע אליי יהודי אחד, שהוא היה לשעבר איש עולם התחתון, חזר בתשובה, והוא התחתן עם גיורת. והוא בא ואומר לי, אתה יודע, אנשים אומרים שאשתי גיורת, היא לא גיורת בכלל. ראה אותי כנראה איזה רב, רצה שאני אעזור לו. אמרתי לו, למה אתה אומר שהיא לא גיורת? לא, אני אומר לך, היא לא גיורת. היא לא... ואז מה הבנתי? הבנתי שעשו לו כל כך הרבה סבל בכל מיני מקומות, פרצופים, שאשתו גיורת, אז הוא התחיל להכחיש את זה. התחיל להכחיש. הרב אקשידורון קיבל שאלה מגיורת שרצתה שבכתובה שלה לא היה כתוב גיורתה. כי מתביישת וכו' וכו' מהמשפחה או כל מיני עניינים. הוא אמר, אף על פי שזו מעלה גדולה לכתוב לה את זה, זה תואר כבוד. אבל אם היא מוותרת על התואר הזה, אפשר. אבל זה לצערנו, העולם המבולבל, העולם המשוגע שלנו, כביכול מתעלם מכל הציוויים של התורה. מה הם אומרים ב-18 על הצדיקים ועל החסידים ועל זקני עמך בית ישראל ועל גרי הצדק? מה הם אומרים? ככל הנראה בבתי כנסיות כאלו שרודפים את הגרים, אני מתכוון יותר לאמריקה והמבין יבין מה אני מתכוון, כנראה בשעה שהחזן אומר את זה משמיעים כמו בצנזור. מדלג. מה אתה מדלג? אתה יכול לצעוק עד מחר ועל גרי הצדק ועלינו אמונה רחמך, ואתה בעצמך לא מרחם על הגרים, ואתה בעצמך רודף אותם, ואתה בעצמך מתנהג אליהם בצורה בוטה. השם ירחם, אם חס ושלום יצא תקלה שאיזה גוי שמע או ראה את ההתנהגות הזאת, כי באתר שלהם, במוסדות, שמו באדום, אנחנו לא מקבלים גרים, והגוי הזה אמר, מה שווה לי להתגייר? מה שווה לי להיות יהודי? עזוב, השם ירחם. כתוב פה בגמרא מה היה העונש. עכשיו אני יודע שיש חרם של אותם קהילות, של אותו רב, שהיה בסדר, תלמיד חכם, ותיקן תקנה, אני לא יודע אם התקנה הזאת הייתה לדורו או לדורות, אבל כבר מרן הרב עובדיה ניסה לתקן אותה, ולא הצליח לתקן את התקנה הזאת, כוונה לשנות אותה, שיקבלו וכו' וכו'. הוא בעיקרון בתחילתו עשה את זה כדי שלא יהיה התבוללות, וכדומה, אבל הנקודה האחרת היא שצריך לדעת את הדינים ואת כל העניינים, גם אם הם רוצים לבוא ולשמור על התקנה בכל מחיר. מי יתר לכם לבוא ולבזות ברבים? כל המלבין פני חברו ברבים אינו חלק לעולם הבא. חילול השם. כל הדברים הנוראים יכולים לבוא מאיזה סוג של תקנה או של חרם, שלא כתובה אפילו בספרים. רק איזה רב שחשב לבוא ולעשות את הדבר הזה, כי לדעתו זה היה פרצה אם הוא לא היה עושה את זה. נגיד שהוא צדק בזה. אבל מכאן עד לכל התקלות הנוראות, במיוחד ששמענו דברים הרבה יותר נוראים במקומות מסוימים. שאם האדם חי באיסור עם גויה ולא מתחתן איתה, לא זורקים אותו עם הקהילה. אבל ברגע שהוא מתחתן עם גיורת, זורקים אותו מהקהילה. האדם צריך לדעת, לא להיות טיפש. לא להיות טיפש. ואשרי מי ששומע לדברי התורה, הרבה אנשים שומעים את השיעורים שלי וכועסים עליי. כאילו אני יש לי איזה מניות, כאילו אני יש לי איזה חברה, כאילו אני יש לי איזה אחוזים במה שאני אומר. אדרבה, מה שלא אמרתי טוב, תוכיח לי מדברי התלמוד. קראנו פה גמרא, אפשר לפתוח את הגמרא הזאת. מי שיגיד, אתה יודע מה, אתה קורא בארמית, אני לא מבין ארמית. יש שוטינשטיין, יש שטיינזלץ, יש ארסקול, יסביר לך באנגלית, שיעורים. תראה שלא שינינו ממה שכתוב. לא המצאתי שזה חילול השם. לא המצאתי את מה שרשי כתב. הכל כתוב. גמרא מסכת יבמות, מתחיל הסיפור מאמצע עמוד בדף ע"ח עמוד ב', עובר עד אמצע עמוד ע"ט עמוד א', עמוד אחד גמרא, תבוא תלמד ביסודיות. ועד רבה, יש לך הערות על השיעור, תאיר. מה לא נכון? תאיר. הרבה אנשים כועסים כאילו אני ממציא את התורה מחדש. והנקודה היא צריכה להיות, אדם צריך להיות איש אמת. אם זה מה שכתוב בתורה, ואתה מאמין בתורה שבכתב, תורה שבעל פה, מיד תעשה. כן, אבל לא מסתדר לי, וסיפור של סבתא, וסיפורי סבא, בסדר. אז אתה לא שונה מכל אחד אחר, שאתה אומר לו, לא, צריך לשמור שבת, כן, למה אתה לא שומר? לא, תקשיב, לא מסתדר לי, יש בדיוק משחק כדורגל היום, בדיוק יש לי, תקשיב, יש לי איזה משחק היום, איזה שש בש, איזה שטויות, איזה דברים כאלה. אז יכול להיות שאתה אולי כן שומר שבת, אבל בנושא הזה של הגרים, אתה חוטא בעבירה דאורייתא.
אז הנקודה היא, כל אדם צריך להיות אמיתי. אם זה דיני התורה, אם זה ציווי התורה עושים. כן מסתדר, לא מסתדר, זה תשאיר לאחרים. ואדם שיהיה דבק באמת, בלי ספק. הקדוש ברוך הוא יהיה איתו, הקדוש ברוך הוא יצליח דרכו, הקדוש ברוך הוא, בלי ספק, יסייע בעדו, כיוון שהוא לא בא לעשות מלחמות עם הקהילה או משהו. הוא בא לשמור תורה ומצוות כפשוטם. מה זה כפשוטם? בלי התחכמויות. מה שכתוב אני עושה. כתוב שזה חילול השם? אני לא שותף לחילול השם. כתוב שזה קידוש השם? שלום, אני עושה. וזהו, וזה הנקודה, וזה הדבר, וזה העניין. וכמובן, כל מי שירצה לקבל את הקונטרס הגירים, אפשר כמובן להוריד את זה מהאתר של ארגון בעזרת השם, לקרוא את הכל ולראות שמה שאין שם תוספות או חידושים, הכל מדברי רבותינו אלוקת, מדברי רבותינו, מילה במילה, ואפשר לבוא ולבדוק את כל המקורות, ולנסות למצוא במה טעינו, ועד רבה, אם טעיתי, בשמחה, אבל אין מצב, כיוון שהכל זה דברי גמרא, הכל זה דברי רבותינו, הכל זה דברי מדרשים. ולכן, המצווה הגדולה בזה, עלינו לאהוב ולחבב את הגירים, כמה שיותר, אפילו כמו שהבאנו בקונטרס, יותר מעם ישראל, כי הקדוש ברוך הוא השווה את אהבתם לאהבת המקום, והיא רצון שנזכה לאהוב את כלל ישראל, וביותר לאהוב את הגירים, שאהבתם גדולה, אמן, כן יהי רצון. Thank you.